ואני גם מקליט. אז יש שאלות? שומעים אותי באופן כללי? שומעים. אוקיי. כן, שוב אני מבקש אם מישהו מרגיש בנוח עם זה, אני אשמח אם תדליק למצלמות, כי בינתיים אני רואה רק את עצמי. אז קצת ככה, קצת מוזר לי לדבר. אז דיברנו על הלמה של יונדה. אז כולם זוכרים את הניסוח של הלמה של יונדה? מישהו כן, מישהו לא? אז זוכרים את הניסוח של הלמה של יונדה? אני אניח שכן. אז השימוש הראשון, טוב, לא יודעים הראשון, אבל שימוש מאוד נחמד בלמה של יונדה זה שאפשר להגדיר דרכת המושג של פנקטור צמוד. אז יש לנו את הקטגוריה C, ויש לנו את הקטגוריה של פרי שיפים על C, שזה פשוט אמרנו לפי הגדרה פנקטורים מ-C. אופ, לסץ. יש לנו קטגוריה D. וכמובן יש לנו גם את הקטגוריה של פרי שיפים על D. אוקיי, עכשיו, הבנייה מאוד מאוד סטנדרטית מראה שאם יש לנו פנקטור מ-C ל-D, אז יש לנו פנקטור לכיוון השני, מפרה שאיפים על D לפרה שאיפים על C. כן, כי פשוט פרה שאיפים על D זה פנקטורים מ-D אופ לסט, ויש לנו פנקטור מ-C ל-D, אז יוצא לנו גם פנקטור מ-C אופ ל-D אופ, כן. כן, זה אותו דבר, פשוט המורפיזם שינו כיוון. אז אנחנו עושים קומפוזיציה, קודם עושים מ-C אופ ל-D אופ, ואז מ-D אופ לסט. אז אנחנו מקבלים פנקטור מ-C לסט, מ-C אופ לסט. אז אם זה F, אז באופן עקרוני כבר לפנקטור הזה אפשר לקרוא הפנקטור הצמוד. כמו באלגברה ליניארית, אם יש לנו העתקה מ-V ל-W, אז יש לנו העתקה צמודה מ-W star ל-V star, כי W star זה פונקציונלים לישר. אבל מה ששונה כאן מאלגברה ליניארית, שבאלגברה ליניארית, אם אנחנו מדברים על מרחב אבסטרקטי, אין עליו שום תבנית בליניארית. אם אנחנו שמים תבנית בליניארית, אז אנחנו פתאום מקבלים קסם העתקה מכאן לכאן. סליחה. העתקה מ-W ל-W star, והעתקה מ-V ל-V star. ולפעמים, אם התבנית הזאת לא מנוונת, אז העתקה הזאת היא גם מורפיזם, איזומורפיזם. ואז יש המושג של העתקה צמודה, כי העתקה מאותו מרחב, מהעתקה לכיוון השני, אבל בין אותם מרחבים, לא, בלי לעבור למרחב הדואלי. כן, שברמה של מטריצות אתם יודעים שזה פשוט טרנספוז. כן, כולם מכירים את הסיפור הזה מאלגברה ליניארית? ובקטגוריות, איכשהו באופן טבעי, יש לנו built in משהו שהוא דומה למכפלה פנימית. יש לנו home, זה פנקטור שמקיים בין שתי אובייקטים ומחזיר מספר, זאת אומרת לא באמת מספר, אלא קבוצה. אז קטגוריות של קבוצות זה כמו השדה כשאנחנו מדברים במרחבים ליניאריים, זה הקטגוריה הכי בסיסית שיש. עכשיו היא לא באמת במרכאות לא מנוונת, או לפחות, או היא בעצם לא מנוונת באיזושהי מידה, היא לא מנוונת במידה ש... אם זה היה אלגברה ליניארית, אז ההעתקה הזאת מ-V ל-V star הייתה חד חד ערכית. אבל מכיוון שדברים יכולים להיות יותר גדולים, אז היא בדרך כלל מאוד לא על. אז במקרה הזה אנחנו לא מדברים על חד חד ערכית, אבל אנחנו מדברים על למה של יונדה, שאומרת ששתי החברים האלה הם fully faithful ו-essentially surjective. הם fully faithful. שאפשר לחשוב על זה כעל קטגוריה שחיה בתוך קטגוריה יותר גדולה, בתור תת קטגוריה מלאה. אוקיי, אבל אנחנו לא באמת רוצים לבנות פנקטור מפרי שאיפים על D לפרי שאיפים על C, אנחנו בדרך כלל רוצים לבנות פנקטור מ-D ל-C. ויש לנו כזה פנקטור, מ-D לפרי שאיפים על C. ועכשיו פשוט צריך לשאול שאלה מאוד פשוטה, האם התמונה שלו נמצאת ב-essential image של C או לא? ואם כן, אז כאן בפנים יש לנו את ה-essential image של C, בוא נקרא לזה rep C, זה פנקטורים מיוצגים, פרשיפים מיוצגים. זה תת קטגוריה
תת קטגוריה של פרשיפים, שמתקבלים, שאיזומורפים לאובייקט, לפרשיפים שבאים מ-C, לפנקטורים שחומים מישהו. אז אם התמונה של, עכשיו, החץ הזה אפשר להפוך אותו, כן? כי ברגע שיש לנו העתקה שהיא fully faceted essentially surjective, יש קילות קטגורית, וזה אומר שאפשר לבחור, לא קנונית, אבל זה לא מאוד משנה, כי כל שתי בחירות יהיו איזומורפיות וכו'. פנקטור לכיוון השני. אז אם יש לנו פנקטור לכיוון השני, ואם התמונה של D נמצאת פה, אז אפשר להגדיר פנקטור צמוד. אז לא לכל פנקטור יהיה קיים צמוד, אבל אם הוא קיים הוא יהיה יחיד, שוב, יחיד עד כדי איזומורפיזם יחיד. כן, בקנוני. עכשיו, זה אפילו קצת יותר טוב מזה. גם אם התמונה לא נמצאת פה בפנקטורים מיוצגים, אז עדיין לאובייקטים מסוימים ב-D יכול להיות שהתמונה שלהם כן תהיה בפנקטורים מיוצגים. אנחנו יכולים להגדיר כאן איזושהי תת קטגוריה D' של כל אותם אובייקטים שהתמונה שלהם פה היא פנקטור מיוצג. היא בעצם נמצאת גם פה. ואז יש לנו את הפנקטור הצמוד F' מ-D' ל-C. אז גם אם לפנקטור לא קיים פנקטור צמוד, עדיין אפשר להגדיר פנקטור צמוד כפנקטור מוגדרת חלקית, זאת אומרת כפנקטור מאיזושהי תת קטגוריה מלאה. שאם התת קטגוריה מלאה הזאת יהיה הכל, אז אנחנו נגיד שלפנקטור באמת יש פנקטור צמוד. וזה די שימושי, כי יש הרבה סיטואציות שבהן אין פנקטור צמוד, אבל יש פנקטור צמוד מוגדר חלקית. אבל באופן כללי אנחנו נגיד שלפנקטור יש פנקטור צמוד, אם התמונה של D נמצאת פה, ואז יש לנו באמת פנקטור צמוד, כאן רוצה לכתוב D פריים, אבל אם יש לנו פנקטור צמוד אמיתי, אז יש לנו את F סטאר מ-D פריים, מ-D, סליחה, ל-C. עכשיו, בכל הטרמינולוגיה הזאת יש משהו שתמיד מפריע לי, ואני לא מצליח להתגבר עליו, יש פנקטור, הצמידות הזאת זה לא תכונה סימטרית, זאת אומרת אם אני ככה אגדיר צמידות ואז F צמוד ל-F star, אבל F star לאו דווקא יהיה צמוד ל-F, ולכן יש מושג של צמוד מימין וצמוד משמאל. זאת אומרת, אני לא יודע את הטרמינולוגיה הנכונה, אז F star יקרה צמוד ל-F, אז אחד מהם יהיה צמוד מימין לשני ואז השני יהיה צמוד משמאל לאחד. אני לא עשיתי שיעורי בית, אני לא זוכר מי זה מי, אבל גם הייתי זוכר, הייתי שוכח תוך 5 דקות. אז צריך לנסות, למצוא דרך לזכור את זה פעם אחת ולתמיד, אבל אני עוד לא הצלחתי. אפשר להגדיר את הכל מחדש, פשוט ללמה של יונדה יש שתי ניסוחים. יש את הניסוח בתור זה שלכל אובייקט X אנחנו מסתכלים על הפנקטור הום מאיפשהו. אל x, כשזה משתנה, וכמובן אפשר גם לשים את x ראשון. וזה ניסוח שקול לגמרי, כי פשוט אפשר להחליף את הקטגוריה עם הקטגוריה ההפוכה, וגם את המושג של פנקטורים צמודים אפשר להחליף את הקטגוריה עם הקטגוריה ההפוכה, ואז הם נשארים צמודים, אבל לכיוון השני. אוקיי, וזה קצת מעצבן, אז יש מושג של צמוד מימין, צמוד משמאל, ולפעמים לאותו פנקטור יש גם צמוד מימין וגם צמוד משמאל, ולפעמים אותו דבר ולפעמים שונים. פנקטורים שפוגשים בטבע, בדרך כלל יש להם צמוד לפחות מצד אחד, ובמקרים היותר מסובכים יהיה רק מצד אחד. אז בואו ננסה לעשות כמה דוגמאות. רק שאלה, ההגדרה שנתת היום לצמוד היא מקרה פרטי או הכללה, או פשוט לא קשורה להגדרה הקודמת שהייתה לנו לפנקטורים צמודים? קודמת זה מה שגיא נתן בתרגול? כן. כן, אז כן. זאת אומרת, יש רק מושג אחד של פונקטורים צמודים, חוץ מנקודה אחת קטנה, מה שאני אמרתי עכשיו, קצת יותר כללי, אם אני מאפשר את ה-D' הזה. אני, בהגדרה כאילו, אוקיי, אז בואו באמת נראה את הקשר בין ההגדרות. זו הגדרה שאני ראיתי פעם ראשונה, שזה כנראה הגדרה של גיא נתן. אז מה ההגדרה? ש-F ו-G נקראים צמודים. R conjugate עם מורפיזמי מ-F של X ל-Y זה
עם נתונה אבייקציה קנונית כזאת. מ-X ל-G של Y. היתרון של הגדרה שנתתי עכשיו היא שכאילו לא צריך, כאן צריך לחפש את האבייקציה הזאת, והיא מקיימת, למה היא מקיימת את היחידה, צריך לבנות משהו. ופה לכאורה, למרות שבסופו של דבר יהיה צריך לבנות דברים, זה משהו או שיש לו צמוד או שאין, אני לא צריך למצוא שום דבר, או שהתמונה נמצאת ב-representable functors או שלא. ויתר על כן אני יכול לבדוק את זה לכל אובייקט בנפרד, זה לא מה שאני צריך בו זמנית לבדוק לכל האובייקטים. כי כאן האיזומורפיזם הזה צריך להיות פונקטוריאלי, פונקטוריאליות זה בדרך כלל מה שאנחנו צריכים לבדוק לכל האובייקטים. אבל בניסוח הנוכחי, בניסוח הזה בעצם אפשר לראות שברמה של אובייקטים של D, אני צריך לכל אובייקט של D לראות האם אני יכול להגדיר את הפונקציה הצמוד אליו או לא. ואם אני מצליח להגדיר לכולם, סימן שניצחתי, ויש פונקציה צמוד. אבל בואו נראה למה זה בעצם אותו דבר. כי מה כתוב כאן בעצם? אני רוצה ש... אוקיי, יש לי את y. y זה איבר, אז x זה איבר ב-c, ו-y זה איבר ב-d. אז, בואו נראה, יש לי את y, ויש לי פונקטור מ-x ל-y, מ-c ל-d, ו-y נותן לי פונקטור מ-d ל-sets. פונקטור קונטרווריאנטי, אבל אני כרגע לא אכתוב d opposite, כי זה יהרוס לי את הדיאגרמה, פשוט אנחנו נזכור שהוא קונטרווריאנטי, זאת אומרת שהוא הופך מורפיזם, שזה בעצם פונקטור מ-d opposite. איזה פונקטור הוא נותן? a עובר למור מ-a ל-y. עכשיו אני רוצה להרכיב את שני הפונקטורים האלה ולקבל פונקטור מ-C ל-Set. אז זה יהיה פונקטור X עובר למור מ-F של X ל-Y. שזה בדיוק מה שכתוב כאן באגף שמאל. ועכשיו אני שואל, אז זה פונקטור מ-C ל-Set. אז זה פונקטור מ-C, פונקטור קונטרווריאנטי מ-C ל-Set. ועכשיו אני שואל, האם הפונקטור הזה מיוצג? וזה בדיוק מה שכתוב כאן, שיש אובייקט G של Y שמייצג את הפונקטור הזה. אז אוקיי, אז עכשיו הוכחנו שאם F ו-G צמודים לפי הגדרה שגיא נתן, אז הם גם צמודים לפי הגדרה שאני נתתי, נו, אוקיי, ובעצם גם הכיוון השני. אתה יכול להזכיר את ההגדרה של פונקטור מיוצג? של מה? של פונקטור מיוצג. פונקטור מיוצג, או פונקטור, זה תמיד פונקטור קונטרווריאנטי לקבוצות, זאת אומרת, זה פרשיף על קטגוריה C. אז פרשיף על קטגוריה C נקרא מיוצג, אם הוא איזומורפי לפונקטור שמתקבל מאובייקט של C. אתה מגיע לך אובייקט של C, מסתכל על מורפיזם אליו, זה פונקטור מ-C לקבוצות. כזה פונקטור נקרא מיוצג, אבל גם פונקטור שאיזומורפי לכזה גם נקרא מיוצג. כי פורמלית, כאילו, זה פונקטור מאוד מאוד ספציפי, יכול להיות ש... זה פונקטור שמעביר כל אובייקט X למורפיזם מ-X ל-Y, ש-Y קבוע. הקבוצה המורפיזם מ-X ל-Y זה ריאליזציה מאוד מאוד ספציפית של הפונקטור, הרבה פעמים נרצה להחליף ריאליזציה. אז הקטגוריה של פונקטורים מיוצגים או של פרשיפים מיוצגים שקולה לקטגוריה שממנה התחלנו. במקרה שלנו שקולה ל-C. כן, אז היתרון של ההגדרה הזאת זה שבדרך כלל מה אתם עושים? אתם יש לכם פונקטור F ואתם רוצים לחשב את הצמוד שלו, אתם מדמיינים משהו, מנחשים איך הצמוד צריך להראות, ואז רק צריך לבדוק. והיתרון של ההגדרה הזאת שהיא כאילו נותנת נוסחה מפורשת לצמוד, רק צריך לבדוק אם הנוסחה הזאת היא באמת נותנת אובייקט או נותנת רק משהו שרוצה להיות אובייקט. ובאופן אינטואיטיבי,
אז הרבה פעמים יש לנו פנקטור, forgetful פנקטור, ששוכח איזשהו מבנה, ולכאלה פנקטורים בדרך כלל יש פנקטור צמוד, שזה פנקטורים שמשחזרים את המבנה הזה, אבל בצורה חופשית. גיא כאן? כן. גיא, אתה עשית להם דוגמאות של פנקטורים צמודים? כן, עשיתי בעיקר דוגמאות. בעיקר עשיתי דוגמאות של פנקטורים צמודים. עכשיו אני בכלל לא צריך לדבר על דוגמאות של פנקטורים צמודים. אני לא יודע אם כולם היו. יש מי שרוצה דוגמאות של פנקטורים צמודים? כאילו חבורות, קבוצות, מרחבים טופולוגיים, קבוצות, זה הכל עשית, כן? מה הכוונה בקבוצות? כאילו... forgetful functor, כאילו, מכל מיני קטגוריות נחמדות, forgetful functor לקבוצות, כאילו, זה שיש צמוד, ולפעמים יש שני צמודים. כן. אז אנחנו נוותר על זה. למרות שזה מאוד כיף, אבל כמה אפשר. ולימיטים וכל לימיטים עם פנקטורים? עם פנקטורים צמודים עשית? כן, אני אמרתי ש... אני חושב שגם הוכחתי שלימיט מתחלף עם צמודים אני. לא, אבל זה של לימיט שגבול... So the fact that a limit is an adjoint functor to some functor. לא, זה לא אמרתי. Okay, so let's do it. So we have a graph gamma, or in fact a category gamma, and we look diagrams on the category of diagrams of shape gamma in some category C. And we want to construct the limit, which is a functor from this category to C. And we want to, and the way we will define it now, is just will be a joint functor to some functor to the other direction. Do you have any guesses? Or just do you have some random guesses how would we construct a functor from C to diagrams of some shapes in C? So you have an object in C and you want to construct a diagram. What will be the most idiotic way to construct such diagram? One point. But the diagram is of some shape, some a priori given shape. So we can't actually take one point, but we basically want to do it. All of the points will be the same. Exactly. Yeah, so we have some diagram. We'll just put C in all vertices and identity maps for all edges. So more formally speaking, we remember the shape of a diagram. In general, it's not necessarily a graph, it's just a category. And here we're talking about functors. Those from gamma to C. Now we want to make a functor like this. So A. So let's call it phi. Phi of A of B is equal to A, just a constant functor. And all the morphisms go to identity. Yeah, so we have the notion of the constant functor, and this notion is in fact a functor from C from the category to the category of diagrams. And now this functor might have left adjoint and might a joint and might have right adjoint. And if it have one of them, it is a limit, and the other of them is co-limit. And Guy probably will know who is who. Guy? The right adjoint should probably be the limit, because I understand functor maps to a right adjoint. Mm-hmm. Makes sense. And here, it's important that we defer, or it's kind of important that we defined the notion of a joint functor not to be not only when it's actually globally defined, but also it can be defined or not defined for each object separately, because the same with limit of diagram, yes? So it might be that some diagrams of this shape have a limit and another diagram of the same shape does not have a limit. So if you want to work more general, just if you actually want to reconstruct the previous definition of limit, then we want to talk about adjoint functors or as something which is partially defined, if it's not defined globally.
Any questions? Can you please give an example of this adjoint functor? Yes, let's do it. So what example we have of limit? So maybe the first non-trivial example, I can do the empty diagram, but this will be stupid. Let's do something slightly better than that diagram. Let's do this diagram. Yes, it's good. That's an example. Okay, so we have a functor from C to diagrams of this shape. So X and X. And now we want to, so X and Y, yes. X and X, sorry. And now we want to construct an adjoint functor. So we have C, we have diag this shape in C, and we want to construct the adjoint functor, and we basically know the answer. So one of the adjoint is going to be product and the other going to be coproduct. So this is F, and we want to construct G. So we want that more from F of X to Y will be equal to more from X to G of Y. So what is more from F of X to Y? So morphism from constant diagram of this shape to an arbitrary diagram. So we have an arbitrary diagram. Y is some diagram, so let's assume it AB. So what is morphism from XX to AB? It's a tuple. It's morphism from X to A and morphism from X to B. So we want to find such an object G of Y, such that morphisms to X will be the same, to it will be the same, morphism from X to it will be the same as a pair, morphism to A and morphism from X to A and morphism from X to B. So we know who is this Y. It's a product. The product exactly is one special object whose such as morphism to that object is morphism to its tuple of two morphisms. So this adjunction, which probably says that F is left adjoint to G. Yes, I think if F is written here and G is written here, so F is called left adjoint and G is right adjoint. Yeah, so this adjunction will give us the product. And of course, if we were working on in the opposite category, then we would get the coproduct. So. Yes, so you can play with it. Okay, so this is actual exercise. You have to prove that two definition of lim are the same. Yes, so this looks like the simplest definition of limit, but of course it takes longer to compile. And we just say the adjoint functor to the constant diagram functor. You want another example or if it's good enough? Of course, always. So, but this time you have to ask for a specific example, what diagram you want. Is an arrow will be different or interesting? It will be different. I'm not sure it will be interesting because you know what will be the answer. But maybe it is interesting. The answer is boring, but maybe it's interesting to see that you get the boring answer. So you know what is the limit of an arrow. Do you? And the column. Yes. Yeah. So you want to see it? Maybe. Oh, great. Yes. It's good, but let's do it in the same picture because I'm lazy. So we have the diagram of this shape. So this is a constant diagram of this shape. So now what is morphisms from f of x to y? So y is
any diagram of this shape, and f of x is a stupid diagram for this set of this shape. So how you construct a morphism from this thing to y? It's commutative diagram of this thing of this type, and here you have identity. But then you have a look on this commutative diagram, and you see that you don't really need all the commutative diagram. All the information is inside this single arrow. So now you have to find some object g of y such that morphisms to this object will be morph the same like a commutative diagram of this type. We know who is this object. It's just A. So we got the limit of this adjoint, which is a limit, give us A. So the source is a limit of an arrow diagram, and it's compatible because when we didn't have the arrow, we get product, and product is a limit of two points. And the co-limit of this diagram will be B, and the co-limit of two points is a co-product of A and B. Thank you. So, yeah, it's written here that I wanted to say now the definition of sheaves. I don't know why, but okay, maybe it's a good idea. So, so I said, what is pre-sheaves on category C? And it's look like completely funny and meaningless terminology. We discussed the notion of sheaves in the constellation of topological space. So first of all, we don't have here topological space. And if we have pre-sheaves, it looks like we should have also notion of sheaves. And they didn't say anything about it. It doesn't look like pre anything. So what do I talk, am I talking about? And okay, so first of all, if you have some additional structure on C, there is also the notion of sheaf, and at the end, it will be analogous to the notion of sheaves on topological space. But let's make it simpler. Let's consider just very special case of a category. Specifically, the category top of X. So we remember that if X is topological space, we can consider the category top of X, which is in fact a poset. It's a category which is given by a poset, whose open set, whose objects are open set, and you have map each time that you have an inclusion. So we'll define pre-sheaf on a topological space X to be pre-sheaf of on this category, which I remind just functors from top X opposite two sets. Okay. So now at least I answered on one question. We can compare this notion to the notion before because now X is topological space. But it still looks not really related. So let's try to analyze what exactly do we have here. We have here topological space X, and we have top X, so we have the collection of open sets. And what is functor of this type? It's something that for any open set, give us a set. And if we have an inclusion of a small open set inside a big one, then we have a map between the set corresponding to the big open set to the set corresponding to the small open set. Now, let me give you an example. Suppose we have a Léré sheaf, a sheaf with which we defined before, over some topological space X. In fact, we can do this example not only for a sheaf, but for any continuous map, any object in the over category, so any continuous map like this. And now we have an open set U in X. So I can define section of phi, I don't know how to call it, sec U phi, to be all the sections of the map phi defined from U. So let me say, what does it mean? It's all the map S from U to E, such that if we first apply S
and then apply phi, we get identity. So geometrically, we should think of x something lying downstairs, e something above it, and section is a map that taking point at x and map it to something that choosing something above it. Yeah, so the axiom of choice says that you always have a section if you have an onto map. But this is continuous map, so you don't, and the map is not necessarily onto, so of course you don't have to have a section. So it might be that this set is empty. So what happens? We constructed for any open set in X, we constructed some set. So it actually means that we constructed a sheaf. So let's make some notations. Notations. Let's denote by Lyrae sheafs the category of Lyrae sheafs on X, the category of. So again, Lyrae sheaf is not an actual notion that you will find in literature because there's just one notion of sheaf and there are two different definitions. So, and until today, including, I will use Lyrae sheaf to sheafs according to Lyrae definition and Gotendick sheafs to sheafs according to Gotendick definition, which I will say what it is in half an hour and or less. And today we will state that those two categories are equivalent, and from now on there will be just now one notion of sheaf. Category of Lyrae sheafs on X. And now we want to construct a functor, let's call it G, from Lyrae sheafs on X to Pre sheafs on X. Pre sheaf, there's only one notion, which is the Gotendick one, so. So we want to construct such a functor. So let me define this functor. I have some Lyrae sheaf, E phi X, so this is a general way to represent a Lyrae sheaf. And I want to construct a Gotendick sheaf, a Pre sheaf out of it. So Pre sheaf out of it is a functor, so I want to know what happens when I plug in U here. And I define it in this way, and just say take sec U phi, section on U or phi defined on U. Yes, this section. And of course it's not enough because I want to define the functor. It's not enough to define a set for any open set. I need to define what happens when we take a smaller set. I need to have a map. And this map will be just the restriction map. If I have a section on a big set, I can restrict it to a small set. So in general, when we talk about Pre sheafs, the corresponding map will be called restriction map. So it does, the sheaf can be something abstract. It doesn't have to be sheaf of sections of something, at least. Or Pre sheafs does not have to be sheafs of sections of something, but the terminology comes from here. So this corresponding map of from open big open set to small open set will be called restriction. Okay, is definition of this functor G clear? Is E taken to be a bundle? It's not a bundle, it's a sheaf according to Lyrae definition. So you remember this definition? It's a topological space E with a map, continuous map from E to X, which locally on X, on E is homeomorphism. Okay. So this basically is the relation between sheafs according to definition of Lyrae and Pre sheaf according to definition that we just gave, the definition of Gotendick. But of course, the real, okay, so maybe first exercise, Lyrae, I'm sorry, G is fully faithful. So if G is fully faithful, then
and we know that we can think of G as an equivalence of categories between Lorentz shifts and some full subcategory here. And this full subcategory will be the category of shifts. But of course, I don't want to define it like this. I want to define it intrinsically in terms of Bresch shifts. So let me do it, and I will just first say the idea. So the idea that Bresch shift for each open set gives us some collection of sections. So we can consider it as a property. So we basically can imagine there is some very big shifts to that includes all of them. And to be a section is to have some property. And I want that this property to be local, that if you have it locally, then you also have it globally. Now I don't want to consider as if it's line size. So imagine if we have some big shifts that includes everything. So what I actually want is that in order to define a section, you can do it locally. So you can have a cover defined in each open set. They, of course, have to be compatible, so they will glue together. And then you can have a global section. Okay, so what does it mean? So definition. F in pre x, so a pre shift is called a shift. If, now usually you write like it's in two shift, if for any open cover U, the U is some subset in X, and we want to take an open cover of it, UI, we have, so usually one way to write it is to write it by two conditions. First condition is that the map, so for all alpha beta in F of U, if for all I alpha restricted to UI equal to beta restricted to UI, then alpha equal to beta. So when I write alpha restricted to UI, I remember that my pressure shift is a functor, so I don't only have the set F of U, I also have a restriction map from F of U to F of UI. Yes, because UI is an open subset. And two, for any collection alpha I in F of UI, so if I have an open cover and on each open set I have a section, so element of the shift I will call a section, element of the corresponding set I will call it a section, such that for any collection, yes, here I ranging, yes, such that for any I and j alpha I restricted to UI intersect UJ equal to alpha J restricted to the same set UI intersect UJ, so such that they are compatible, there exist alpha in F of U such that alpha I equal to alpha restricted to UI. So you can write it as two conditions. You can write it basically as only the second condition, but instead of existence here, you can write exist and unique. Because the uniqueness of alpha is exactly saying that if two different sections have the same restrictions, then they're the same. So here another fancy way to write it. You have F of U, and you have a nice map to the product of F of UI.
Yes, it's just all the restrictions all together, you get a one map to a product. This is product of sets, so you don't need to prove that it exists. And here you have two maps to the product of f of ui intersect uj. What two map you have? Just a moment, I want to understand. So here the product is on all ordered pair ij in like I square. Yeah, so it's a union is over I, so I square. So what are the two maps? So you have an element in this product. So, and you want to construct element in this product. So you have an order pair ui, uj, and you want to construct element here. So you have an order pair ij, and you want to construct element here. So you take your section on UI and restrict it to UI intersect UJ. So this is the first map here. And the second map, you take your sections on UJ and restrict it to UI intersection J. So maybe I will write it. Phi one, phi two. Yeah, so this map is rather clear. I don't need to define it, but let's define phi one. Phi one of a tuple of elements in the product. So we have a tuple, I don't know how to write tuple, ci. No, maybe I would write it like this. So what is element in the product? Element in the product is kind of, it's a map from I to, what am I doing here, just co-product. Yeah, no, it's not good. Okay, so I have a tuple CI. And I want to construct a tuple here. So the tuple is indexed by I and J. So what do I choose for each I and J? I take CI restricted to UI intersect UJ. This is phi one, and phi two is very, very similar. It's a tuple XI restricted to, so XJ restricted to UI intersect UJ. So for any press shift, you can define such a sequence. So the first shift condition says that this first map is one to one. And the second says that this, oh, in fact, both of them together says that this is an equalizer diagram. So let's call it psi. So let's get conditions auto exercise, but it's just reformulation, it's tautology. Conditions one and two are equivalent to say that psi is equalizer of phi one and phi two. Okay, so this is another way to raise the shift condition. And the third way, which is basically the same, we define the notion of descent data with respect to specific cover. So descent data will be exactly this thing that we described in the second condition, collection of sections and either which are isomorphic or which are equal when you restrict it to the intersection. And the shift condition says that there is a natural bijection between sections on U and descent data. So the map is very obvious. We start with section of U, we can make out of it the descent data, and the shift condition requires that this map will be bijection. Okay, so this is a notion of shift. So I would just finish with one exercise before the break. G is
equivalence of it's okay, it's exercise is hard, but I would give a hint and then it would become either of categories. Formula reshifts on X to Gothendieck shifts on X. So Gothendieck shifts on X is pre shifts that satisfy the shift condition. Okay. So there are two parts here to prove that the image actually lies here and to prove that it's essentially surjective. And the third part is the previous exercise, which is just that it's fully faithful. Any questions before the break? What is the hint you said? The hint would be after the break. I would construct the functor to that direction. Okay, so see you in 10 minutes.
Okay. So, is everyone back? Somebody is back? Yes. Okay. I see two. Now I have two. Only two are back. Yotam, you're still not here. Ah, you are. Yaakov? No, Yaakov. Ofek? I'm here. Oh, great. I'm here. Leo? I'm here. At this name, I will have a hard time to pronounce. Navanta? You're not here? Okay, Benny here? Benny? Yes, I'm here. And oh, no, me, I saw. Okay, so I think we can continue. Why don't have this open? In fact, is everybody that here speaks Hebrew? Okay, the bonus should be right. Let's check the Durano. אז הבטחתי להראות לכם איך בונים את הפנקטור לכיוון השני. אז הפנקטור לכיוון השני, אנחנו לוקחים שיף בהגדרה של גרוטנדיק ורוצים לבנות שיף בהגדרה של לירי. אז אנחנו מתחילים מפנקטור, ממשהו שלכל קבוצה פתוחה נותן לנו קבוצה של חתכים, ועכשיו אנחנו רוצים לבנות משהו גיאומטרי. אז אנחנו רוצים להבין מה נמצא מעל כל נקודה. אז הנה הגדרה, ושבעצם אפשר לעשות אותה לכל פרשיף. Definition. Let F in prime. יש לנו איזשהו פרשיף על X. אנחנו נגדיר את הסטוק, הנבט של F בנקודה X, הם להיות גבול. ישר או הפוך, ישר אני חושב, זאת אומרת כל גבול, של F של U, כש-U רץ על כל הקבוצות הפתוחות שמקיפות את X. יש לנו קבוצה פתוחה שמחילה את X, יש לנו קבוצה פתוחה יותר קטנה ויש לנו העתקה ביניהם, ואני מסתכל על גבול. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאיברים כאן לפי הגדרה, זה זוגות, קבוצה פתוחה U, ש-X of 4, וחתך C, ש-F של U, עד כדי יחס שקילות ששתי זוגות כאלה שקולים, אם יש קבוצה פתוחה יותר קטנה משתיהם, שכשנצמצם אליה, הם יתלכדו. כן, זה גבול יחסית פשוט, כי זה מערכת directed system, או איך שקוראים זה filtrated system, directed system, לא זוכר. אז הגבול מערכת מקוונת, הגבול נותן, אז קל יחסית להגדיר את הגבול, וזה הגבול. גבול ישר, זה כל גבול. מה זה מערכת מקוונת? Directed system, זה פוסט שלכל שני איברים יש שלישי שגדול משניהם. אוקיי. כי זה קבוצות פתוחות, כן, אפשר לקראת החיתוך שלהם. עכשיו אני רוצה לבנות מרחב טופולוגי, אז כקבוצה אין לי בעיה, אני אקח פשוט הייחוד הזר, fx. עכשיו אני רוצה לבנות על זה טופולוגיה. אז הרעיון הוא כזה ש... אז לזה אני אקרא, איך נקרא לזה? EF. נו, וכמובן יש לי גם העתקה, p מ-EF ל-x, פשוט. נשכוח, רק לזכור מעל איזה נקודה אנחנו נמצאים, כן? אז עכשיו אני רוצה להגדיר טופולוגיה. אז לכל S שייך ל-F של U, עבור איזשהו U, אני מגדיר US להיות אוסף כל הזוגות, x פסיק
זה פסיק המחלקה של U פסיק C. כש-X רץ ב-U. אז מה אני עושה? אני רץ על כל הנקודות ב-U, ועכשיו לכל אחת מהן אני צריך לבחור איבר בסטוק. אבל מה זה איבר בסטוק? זה סביבה קטנה, או איזושהי סביבה, וסקשן שמוגדר לסביבה הזאת. אז אני פשוט תמיד אבחר את הסביבה U ואת הסקשן כסי שממנו התחלנו. רק... זה לא F, קטרציה סקשן S, לא טובה שעשיתי. כאן X, כאן S. אז לכל סקשן אני מסתכל, כל סקשן נותן לי איבר בסטוק לכל נקודה בתחום ההגדרה שלו. אז אני יכול להסתכל על התמונה של זה ולקבל קבוצה US, ואז אני קורא לה פתוחה, והקבוצות האלה מהוות בסיס לטופולוגיה, או אפילו טופולוגיה. כנראה בסיס לטופולוגיה. זה לא טופולוגיה בפני עצמה, כמובן. כן. אז זה מגדיר לי, so, definition. X sorry, E US U X S U defines topology on E. כן, אני לוקח טופולוגיה שנוצרת על ידי כל ה-US'ים האלה, וזה הטופולוגיה שאני מגדיר על E. אוקיי, אז עכשיו אנחנו קל לראות שההעתקה מ-E ל-X היא רציפה, ודי קל לראות שזה בעצם הפנקטור ההפוך. זה הדרך לבנות מכל פרשיף, אנחנו יכולים לבנות לרשיף. אבל הפנקטור הזה הוא לא תמיד יש שקילות, אבל אם התחלנו משיף, מגוטנדיק שיף, הפנקטור הזה הופך לשקילות. אז זה הרמז לתרגיל הזה. אוקיי. ואם כבר דיברנו על פנקטורים צמודים, אנחנו יכולים לדבר על שיפיפיקציה. אז יש לנו שיפים, וזה תת קטגוריה בפרה שיפים. אוקיי, עכשיו אנחנו כבר בעצם לא צריכים להגיד איזה שיפים, כי כל השיפים הם אותו דבר. אז שיפים על מרחב טופולוגי X, זה תת קטגוריה בפרה שיפים NX. אז יש לנו את הפנקטור, שלכל שיף פשוט שוכח מעובדה שהוא שיף וחושב עליו כאל פרה שיף. זה סוג של forgetful functor שלא שוכח מבנה, אלא שוכח תכונות. אז ה-forgetful functor הזה מתברר שיש פנקטור צמוד, תרגו אותי, אני לא זוכר מאיזה צד, שנקרא שיפיפיקציה. אז definition, שיפיפיקציון is the joint functor, וצריך לבדוק מאיזה צד, אוקיי, זה די קל לראות מה הגיוני שיהיה ומה לא. To the forgetful functor משיפס על x לפרשיפס על x. אז אני יכול לבנות אותו, אני יכול להוכיח את הקיום. זה מאוד קל, אנחנו לוקחים פה שיף, והראיתי לכם שהפנקטור משיפים לפי הגדרה של גוטנדיק לשיפים לפי הגדרה של ירא, הוא פנקטור, אני יכול להגדיר אותו גם לפה שיף. זאת אומרת, לכל פה שיף אני יכול לבנות סטוקים ולקבל פה שיף על X, ולקבל שיף בהגדרה של ירא על X, ואז ממנו אני יכול לבנות שיף חזרה. אם הייתי מתחיל משיף, אני אקבל את עצמו. אם התחלתי משיף, אני אקבל את השיף עצמו. אבל אם אני התחלתי עם משהו שהוא לא שיף, עם פרה שיף, אני אקבל שיף שהוא לא שיף, הוא לא הפרה שיף המקורי, כי הוא השיף. וזאת בדיוק השיפיפיקציה.
עכשיו יש עוד בנייה מעניינת לשיפיקציה, שבמובן מסוים קצת יותר טבעית, היא לא עוברת דרך ההגדרה של ירי, חיה רק בעולם של גורטנדיק. כי מה זה פרשיף? מה זה שיף? שיף זה פרשיף שמקיים את אקסיומת השיף. מה אומר את אקסיומת השיף? שכל דיסנט דאטה מגדירה לנו, מגדירה לנו חתך. אז אנחנו יכולים לקחת משהו שהוא פרשיף ולנסות להכריח אותו בכוח להיות שיף, זאת אומרת להחליף את החתכים בדיסנט דאטה, ואז לפי הגדרה כאילו אפשר לצפות שנקבל שיף. אז בואו ננסה לראות את זה. Let f be a sheaf define f plus בואו נתחיל מ let u שווה איחוד ui b a covering define f plus ביחס לאיחוד הספציפי הזה UI של U. כרגע זה אפילו לא שיף, כי זה מה שלכל קבוצה פתוחה אני מגדיר משהו שתלוי באיזשהו איחוד שלה, באיזשהו כיסוי שלה. שווה לאוסף כל ה-descend data, זאת אומרת אוסף כל הטאפלים CI שייך ל-F של UI, כך שתתקיים האקסיומה השנייה של השיף. או לא אקסיומה, תתקיים הדרישה של כל חיתוך אנחנו נקבל את מה שאנחנו רוצים. כן, כאן אני מתכוון כל המערכת UI. אוקיי, כרגע עוד לא הגדרתי אפילו פרשיף, אני הגדרתי משהו שלכל קבוצה פתוחה אני צריך עוד איזשהו מידע כדי לקבל קבוצה. עכשיו אני רוצה להגדיר F פלוס של U לא ביחס לחיתוך, זה גבול, כבר אני אבין אם ישר או הפוך, של F UI של U. אני עכשיו בגבול אני רץ על כל הכיסויים, ומתי יש לי, ומה שאני רוצה לדמיין שהכיסויים נהיים יותר ויותר עדינים. אז בואו נראה לאיזה כיוון יש לי עתקה, אם יש לי כיסוי יותר עדין, אז כל דיסנט דאטה ביחס לכיסוי גס נותן לי גם דיסנט דאטה ביחס לכיסוי עדין, אני יכול לצמצם דברים אחד לשני. אז זה גבול ישר. אז אולי אני צריך להסביר מה זה ישר או לא? כן, ישר. אני צריך להסביר מה זה אומר שכיסוי אחד יותר עדין מהשני, אז בוא נשים את זה כמאמר מוסגר. אם U שווה איחוד UI, והוא גם שווה לאיחוד VJ, כן, קבוצת האינדקסים יכולה להיות שונה, אנחנו נגיד, we say that VJ is refinement of UI, if, בוא נראה אם אני אגיד את זה נכון, רגע, לא, אני, אולי אני לא צריך עידון. כן, אולי, אוקיי. מה שאני רוצה שכל, כן, אוקיי, אני רוצה שכל VJ, לא, זה לא refinement. אני רוצה שכל VJ יהיה מוכל באיזשהו UI. שנייה אחת, אם VJ זה כנראה מה שאני רוצה, לכל J קיים I, כן, כך ש VJ מוכל ב-UI. אז אם יש לי דיסנט דאטה ביחס ל-UI, אז אני יכול לכל VJ לקחת איזשהו UI שמכיל אותו ולצמצם את החתך. וזה בבירור לא תלוי בחתך, כי אם אני אקח, יש לי I, כמה UI'ים שמכילים את אותו VJ,
הצמצומים יהיו אותו דבר, כי הצמצום לחיתוך של כל ה-VI'ים האלה יהיה גם אותו דבר. אז אין לי מה לדאוג, כן? אם יש descend data UI, אני מקבל descend data UJ, וכשאני מכיר גבול ביחס לכיסויים שהופכים, ביחס לקטגוריית כל הכיסויים, אבל המורפיזם בין הכיסויים זה בדיוק המידע הזה. אפילו לא צריך, זה פוסט, כן? אני יכול לקחת גבול פי הפוסט של כל הכיסויים, ואני אגיד שכיסוי אחד שולט בכיסוי אחר, או מעדן כיסוי אחר, אם זה מתכנס, אם זה מתקיים, ואז יש לי העתקה מה-descent data ביחד לכיסוי הגס, ל-descent data ביחד לכיסוי הדין, ואני לוקח גבול ישר על פי כל הכיסויים. וזה נקרא F+. ומאוד מפתה לחשוב ש-F+ הוא אכן שיף. ואני חושב שלהרבה מרחבים טופולוגיים זה נכון, אבל באופן כללי זה פשוט לא נכון. ויש כאן טענה קצת מצחיקה. If F is... למה או תרגיל, לא יודע, אני לא אגיד את ההוכחה, היא לא מאוד מסובכת, היא קצת מעצבנת. Is a sheaf. Then. זה יהיה אחד. Then. F plus, is a pre-sheaf. Pre-sheaf. Then F plus, satisfy the first sheaf axiom. שתיים. זאת אומרת, אני לא יכול באופן כללי עם הפעולה הזאת להפוך sheaf ישר ל-sheaf, אבל אני יכול להפוך אותו למשהו שיקיים את האקסיום הראשונה. ושתיים, if f if f pre-sheaf שמקיים first sheaf axiom, אז f plus הוא sheaf. וכמובן המסקנה המיידית מזה ש-F++ הוא שיף, תמיד. אז מה בעצם קרה כאן? יש לנו את הקטגוריה של השיפים, שהיא תת קטגוריה מלאה בפרי שיפים שמקיימים את האקסיומה הראשונה. אם אני לא טועה זה נקרא decent פרי שיף, אבל אני לא בטוח. וזה תת קטגוריה מלאה של פרשיפים. והפנקטור F+ נותן לנו גם פנקטור צמוד כזה, וגם פנקטור צמוד כזה. ולכן F+ בריבוע נותן לנו פנקטור צמוד כזה, וזאת השפיפיקציה. F++ נותן פנקטור צמוד הזה. בהרבה מקרים מספיק פעם אחת. אבל באופן כללי לאו דווקא. אוקיי, שאלות על שיפים? להפעיל פעמיים את F+, כשכבר בפעם הראשונה הגענו לשיף, זה יהיה הזהות? כן, כן, על הקטגוריה של שיפים זה הזהות. זה די ברור לפי הגדרה, כי מה אומר שיף? שכשאנחנו לוקחים descent data, descent data ביחד לכיסוי מסוים, זה אותו דבר כמו חתכים על U. זאת אומרת שכבר כשנעשה את הפעולה הזאת לכל כיסוי UI, אנחנו נקבל בעצם את F של U, לא שינינו כלום. זה מין איזושהי דרך אבסטרקטית, לקחת שיף ופשוט, לקחת פרי שיף ופשוט לנסות לגרום לו בכוח להפוך לפרי שיף, והיא עובדת אבל איכשהו לא מיד, שזה די מפתיע. והדרך השנייה היא דרך קונקרטית, היא משתמשת בזה שאנחנו יכולים להסתכל באמת על נקודות ולבנות, לדבר על סטוקים, ועד באמת בונים מרחב טופולוגי ודרכו הכל. אוקיי, יש דרך קצת יותר קלה לתאר את הדרך השנייה, כי לא חייבים באמת לתאר את המרחב הטופולוגי וכל זה, אפשר פשוט להגיד שיש לנו קודם כל מתארים מושג של חתך, סליחה, מושג של סטוק, ואז אנחנו נגיד חתך של השיפיפיקציה, חתך של השיף שאנחנו בונים,
זה לפי הגדרה התאמה של כל נקודה נותנת איבר בסטוק, כך שמקומית יש מישהו מאפרי שיף שמגדיר אותה. הרעיון הוא שאנחנו הופכים שיף אבסטרקטי, אנחנו אינטואיטיבית תמיד רוצים לחשוב על שיף בתור איזשהם חתכים, זאת אומרת יש לנו משהו, איזושהי קבוצה למעלה, ואנחנו מסתכלים על איזשהם חתכים נחמדים. אולי לאו דווקא כל החתכים הרציפים, איזשהם חתכים נחמדים. והרעיון הוא שאנחנו יכולים תמיד מכל פרשיף לבנות איזושהי קבוצה E מעל X, אפילו בלי טופולוגיה, סתם קבוצה E שמותקת ל-X. וחלק מהחתכים שלה יהיו השיף שלנו, או השיפיקציה שאנחנו רוצים לבנות. ואז כבר מאוד קל לזהות החלק הזה, כי אנחנו יודעים שהשיף צריך להיות, התכונה להיות בשיף, זאת אומרת חתך יהיה נחמד, התכונה להיות נחמד היא תכונה מקומית. אז בשביל שחתך יהיה נחמד, מספיק שלכל נקודה יש סביבה שבה הוא יהיה נחמד. ואז אנחנו אומרים שאם הסביבה מספיק קטנה במרכאות, להיות נחמד זה פשוט לבוא מהפרי שיף. אם הפרי שיף היה מראש שיף, אז זה בסדר, אז זה כבר לא שינינו כלום. אבל אם הפרי שיף לא היה מראש שיף, אז יכול היה להיות שיש לנו משהו שנראה כמו חתך מקומית, אבל הוא לא חתך, אי אפשר להרחיב אותו לחתך. או אפילו יכול להיות לנו משהו ש... או שני חתכים שונים שמקומית מזדהים, אבל הם לא זהים. אז אנחנו עכשיו נכריח אותם להיות זהים, כי אנחנו פשוט חושבים עליהם רק על למה הם שווים מקומית. כן, זה איכשהו היתרון שלה שעובד במהלך אחד, ואולי החיסרון שלה או הפיצ'ר שלה שהיא קונקרטית יותר, אז היא באמת כל מיני הכללות שלה לא עובדות. יש גם שיטה לעשות את ה... להפעיל את השיטה הזאת של האבסטרקטית, של השיפיקציה לפי descent data, לפי descent data, לעשות אותה במהלך אחד. אבל אז צריך לעבוד לא עם כיסויים, אלא עם משהו הרבה יותר מורכב שנקרא היפר-כיסוי. והיפר-כיסוי גם אפשר לדבר על מה זה descent data ביחס להיפר-כיסוי, ואז במהלך אחד כבר מספיק טוב. אם לוקחים גבול על כל ההיפר-כיסויים, זה כבר נותן את הכל. אבל זה יותר מסובך. יש אולי דוגמה לבניות של השיפים? כן, בוא נעשה דוגמה. השיף הקבוע. זה אחלה דוגמה. עכשיו, בוא נפסה את זה. קודם כל נגדיר את הפרי שיף הקבוע. זה קונסט פרי שיף. אז זה מה? זה פשוט פנקטור קבוע. יש לנו מרחב טופולוגי X ויש לנו איזושהי קבוצה F, לא F זה שם לא טוב, כי אני קבוצה S, אז פרי שיף הקבוע S, על קבוצה פתוחה U, זה פשוט S. הדרך שבה אני רוצה לחשוב על זה, זה לא לחשוב על זה כאל פשוט S, אלא אני רוצה להגיד שעל כל קבוצה פתוחה U, החתכים עליה זה פונקציות מ-U ל-S, אבל אני לוקח רק פונקציות קבועות. זה בדיוק אותו דבר כמו להגיד שזה S. אבל אני רוצה לחשוב על זה ככה, כי זה מסתדר לי עם התמונה ששיף זה פונקציות לאנשהו, וספציפית אני יכול להסתכל כאן על x כפול s, ולהסתכל על x, ואני אומר לכל נקודה, אני צריך למצוא איזושהי נקודה מעליה, אבל תמיד מעל יש לי את s. וחוץ מזה אני עוד דורש את הדרישה המוזרה הזאת שהיא תהיה קבועה. עכשיו איך אתה חושב, זה שיף או לא שיף? אז התכונה להיות בשיף, אם אני מנסח את זה בשפה של פונקציות, זה שהפונקציה תהיה קבועה. האם התכונה להיות קבועה זה תכונה מקומית? האם זה מה שאפשר לבדוק בסביבה של כל נקודה? כן. בהרבה דוגמאות כן. כן, יש לך פונקציה לישר, ובסביבה של כל נקודה היא קבועה, אז היא קבועה. אבל אנחנו עכשיו חושבים לא רק על מרחב טופולוגי אחד, אלא כל מרחבים טופולוגיים, או אפילו על מרחב טופולוגי אחד, אבל כל הקבוצות הפתוחות בו. האם יש פונקציות שנקומית הן קבועות, אבל הן לא קבועות באמת? פונקציות קבועות מקומית, אם הקבוצה שהיא לא קשירה, זה יכול להיות. אם היא קשירה, זה לא יכול להיות. רק שנייה, אני אתקור את הדלת. אם הטופולוגיה היא סבירה, אז להיות קבוע מקומית זה פשוט להיות קבוע על כל רכיב קשירות. אבל יש גם מרחבים טופולוגיים שזה לא ככה, כן? קבוצת קנטור, אין שם רכיבי קשירות, כן? רכיב קשירות של כל נקודה והיא עצמה.
אבל לא כל פונקציה היא קבועה מקומית, זה לא ש... זה מרחב דיסקרטי. אז פונקציות, אז בדרך כלל זה לא משהו מאוד עשיר, אבל יש דוגמאות שדומות לקבוצת קנטור שפונקציות קבועות מקומית זה משהו מאוד עשיר ודי מעניין. אז השיפיקציה של ה-constant pre-shift זה ה-constant shift, וה-constant shift זה shift שלפי הגדרה החתכים של הקבוצה הפתוחה U זה פונקציות קבועות מקומית לקבוצה קבועה S. ואם אנחנו שואלים איך נראה לרי השיף המתאים, אנחנו פשוט מסתכלים על X כפול S, כש-S הוא מרחב דיסקרטי, וזהו, מסתכלים על היטל ה-X כחתכים רציפים לכאן, עם S הוא מרחב דיסקרטי, זה פשוט פונקציות קבועות מקומית. סבבה? אז זה נותן לנו את המושג של שיף, אז שיף קבוע לפי הגדרה של גרוטניק זה שיפיפיקציה של הפרי שיף הקבוע, הפרי שיף קבוע זה משהו מאוד פשוט, או אפשר להגדיר את זה ישירות, לפי הגדרה של לרי זה פשוט היטל ממכפלה. שיף נקרא קבוע מקומית, אם מקומית הוא איזומורפי לשיף הקבוע. שזה אומר שכמרחב טופולוגי הוא פשוט רחב כיסוי. אז אתם זוכרים שהגדרנו שיף, זה נשמע לא מאוד רחוק מרחב כיסוי, רק במקום להגיד שלוקלית על הבסיס זה משהו מאוד פשוט, זה disjoint union, אנחנו אומרים שלוקלית על המקור זה פשוט איזומורפיזם. אבל ההבדל הזה הוא הבדל מאוד גדול, זה בדיוק ההבדל בין שיף קבוע מקומי, שהוא משהו מאוד נחמד, לבין שיף כללי שיכול להיות אסון נוראי. עכשיו שחושבים על ההגדרה, אז באמת שחושבים על ההגדרה של דרי, אז השיפים הבסיסיים שאנחנו רוצים לחשוב עליהם זה שיפים קבועים ושיפים קבועים מקומית, ואז כל מיני דברים שמבשלים מהם. כשחושבים על ההגדרה של גרוטנדיק, אז הדוגמאות היותר טבעיות, למשל, זה שיף החתכים הרציפים. כן, יש לנו איזשהו מרחב טופולוגי, או וקטור בנדל, למשל, E מעל X. אני יכול להסתכל לא על כל החתכים E, לא כל החתכים הדיסקרטיים סתם מ-X ל-E, או לא כל החתכים הקבועים מקומית, גם אני לא יודע בכלל מה זה אומר, קבוע מקומית, אלא כל החתכים הרציפים מ-X ל-E. וזה שיף מאוד נחמד. אם ננסה להבין איך הוא נראה כשיף של הרי, הוא יהיה שיף מזעזע לחלוטין. כי הסטוקים זה לא יהיו הסביבים של ההתקה הזאת. זה יהיה סטוק של חתך רציף, זה מה שמטורף לחלוטין, אינסוף ממדי. אפילו אם סתם, שיף הפונקציות הרציפות על X, זה אחלה שיף. השיף של הרי המתאים הוא לא האוסדורפי אינסופי, הוא עזוי לחלוטין. זאת אומרת, מעל כל נקודה אנחנו שמים כמרחב דיסקרטי את כל הסטוקים של הפונקציות הרציפות על X. זאת אומרת, פונקציה רציפה עד שמוגדרת בסביבה, עד כדי זה ששתי פונקציות רציפות נחשוב עליהן וזהות אם הן מתלכדות בסביבה יותר קטנה. אז מעל כל נקודה יש לנו שיף דיסקרטי עצום, אבל אחר כך אנחנו מדביקים את זה ככה שזה לחלוטין לא האוסדורפי, זאת אומרת, הנקודות מודבקות עם נקודות שכנות בצורה מזעזעת לחלוטין. הסיף בעיה בכל נקודה דיסקרטי, אבל... רואה, אני צודק? כן. עכשיו יש את, אם x הוא יריעה חלקה, אם x הוא rn למשל, אז יש לי את שיף הפונקציות חלקות ה-x. אז הוא הרבה יותר. אז הוא יותר קטן, אבל הוא עדיין יעזו אם נחשוב עליו במונחים של הרי. אם x זה משהו אלגברי, למשל מרחב ליניארי, אז יש לי את שיף הפולינומים על x. על כל קבוצה, טוב, שם אני צריך להסתכל על קבוצה פתוחה זריצקי. אז, כולם יודעים מה זה קבוצה פתוחה זריצקי? כן? אז לכל קבוצה פתוחה זרית, כי אני יודע להגדיר מה זה אומר פונקציות רגולריות, פונקציות פולינומיאליות, זה גם שיף. ובעצם, אם אני רוצה להגיע לשיף הקבוע, אני צריך איזשהו מבנה מאוד מאוד חריף על ה... טוב, במקרה של סתם פונקציות, אז אני יכול לדבר על פונקציות קבועות מקומית, אבל... כאילו בכל, אז למרחבים טופולוגיים, המבנה המתאים זה יהיה וקטור בנדל, וחתכים של וקטור בנדל, חתכים רציפים של וקטור בנדל, זה משהו, זה שיף יותר, הרבה יותר גדול מהשיף הקבוע. אם יש לי יריעה חלקה, אז אני יכול לדבר במקום וקטור בנדל על וקטור בנדל חלק, ואז לדבר על חתכים חלקים שלו. ואם יש לי יריעה
אלגברית, אני יכול לדבר על וקטור בנדל אלגברי. אבל אף אחד מהדברים האלה לא ייתן לי משהו קבוע מקומית. בשביל לקבל משהו קבוע מקומית, אני צריך איזשהו מבנה שיתאר לי מה זה אומר חתכים של בנדל שהחתך עצמו קבוע מקומית. זאת אומרת, אני צריך איזושהי דרך לזהות בין סביבים שכנים בבנדל. ולפחות בעולם החלק, הדרך הזאת נקראת קונקשן. אז אם יש לי וקטור בנדל ביחד עם פלט קונקשן, אז אני באמת יכול לקבל מזה שיף קבוע מקומית. אז כן, אז המילון נאמר בין שיפים לוקטור בנדלים הוא לא באמת חד-חד ערכי, כי השיף מקודד לא רק, כי כל וקטור בנדל נותן לי שיף, אבל השיף גם יכול לקודד איזשהו מידע, איזשהו מבנה נוסף על הוקטור בנדל. האם זה וקטור בנדל חלק, האם זה וקטור בנדל עם קונקשן, האם זה וקטור בנדל אלגברי, האם זה וקטור בנדל, לא יודע. כן, עוד כל מיני מבנים יכולים לשנות את השיף שאני אדבר עליו. אוקיי, אז שאלות לגבי שיפים וקושיפים? סליחה, שיפים ופרשיפים? שתי השיטות האלה שהראית שהשיפיפיקציה הם אותו דבר בסופו של דבר? כן, פנקטור צמוד יש רק אחד. אם הוא קיים אז הוא יחיד. ולמעשה על כל אובייקט ספציפי אם הוא קיים אז הוא יחיד. והטענה היא שקיים לכל הפרשיפים. רק רגע. שנייה אחת אני צריך. אני אנתק שנייה את האוזניות ויסדר את הקבל. שומעים אותי? כן. אוקיי, ואחת הדרכים באמת להראות שהם אותו דבר, זאת אומרת, צריך להראות ששניהם פנקטור צמוד, אז למשל, להראות שהשיפיפיקציה היא פנקטור צמוד, או שהבנייה הזאת נותנת פנקטור צמוד, אפשר להראות בשלבים, להראות ש-F פלוס הוא פנקטור צמוד כאן, והוא גם פנקטור צמוד כאן. וקומפוזיציה, אם יש לנו פנקטור שהוא קומפוזיציה של שני פנקטורים, ואם לכל אחד מהם יש צמוד, אז הקומפוזיציה של הצמודים תיתן צמוד, זה די טאוטולוגיה. עוד שאלות? יש מקור טוב באינטרנט לקרוא על ההגדרה של שיפים לפי לוריי? חייב להיות, אבל אני לא יודע. זה היא היום הרבה פחות פופולרית, כי השנייה עכשיו הוכיח את עצמה יותר טוב. כאילו, כשקוראים כל מיני הגדרה של שיפיפיקציה, אז עוברים דרך. טוב, אבל לא תמיד בצורה מלאה. יש, תנסה את השם אספס סטייל, אבל יש שם, לא יודע איך לבטא את זה, יש שם בסוף E. אני לא יודע איך לכתוב את זה, אז, אבל כותבים את זה משהו כמו אספס סטייל. אבל אמרו לי שלא צריך לקרוא את ה-E בסוף. כן, בספר של הרטשון יש איזו פסקה, שבאמת הוא מדבר על זה, הוא קורא לזה אספס סטייל, ואפילו יש לזה כמה תרגילים, אז אולי יש שם דברים בסיסיים. וקיל, יש איזה חלק על זה, כאילו מדמה, הוא בנושא שפיפיקציה בעזרת זה. אני חושבתי שהרטשון עושה שפיפיקציה בעזרת זה, אבל הוא לא ממש מדבר על האובייקט עצמו, רק על התוצאה של השפיפיקציה. כן, הוא רק מזכיר את זה, כאילו, בקצרה. השיטה שלו זה פשוט שיפים ושיפיפיקציה כרגיל, כאילו... רגיל, אבל דרך, בעצם דרך הספסת על, זאת אומרת... דרך להגדיר סטוקים, ואז להגיד לך... נו, כן, כן, ככה. אחד משני... אוקיי, זה באמת הרגיל, זה יותר קלאסי. פשוט הבעיה שזה לא עובד להכללות של שיף על דברים שהם לא מרחב טופולוגי, שאין אפילו נקודות לדבר עליהם, ואז אפשר לדבר על סטוקים. אולי אני מתבלבל, אולי זה לא הרטשון וזה הרבי וקיל, זה יותר הגיוני. באחד מהם בטוח יש את זה. כנראה באמת וקיל, כי... בבקשה יש משהו על זה. אוקיי. אוקיי, אז עכשיו אני רוצה לדבר על משהו נחמד שהרבה פעמים אפשר לעשות בקטגוריות, שיש לנו קטגוריה אחת, למשל חבורות, ואנחנו רוצים לדבר על אובייקטים שהם חבורות, אבל לא סתם, אלא בקטגוריה אחרת, למשל חבורות טופולוגיות.
אז יש דרך מאוד קלית לעשות את זה, ולמקרים פרטיים, פה למשל חברות, יש עוד דרכים אלטרנטיביות לעשות את זה. אז הנה הדרך המאוד קלית. נניח שיש לנו קטגוריה C. אבל אני רוצה לחשוב עליהם כעל קבוצות עם מבנה, על עוברים כעל קבוצות עם מבנה נוסף, זאת אומרת, אני רוצה לחשוב שיש לי איזשהו פנקטור לסץ, שאני קורא לו forgetful פנקטור. באופן כללי, היא לא חייבת להיות מוגדרת כקבוצות עם מבנה נוסף, אבל אני רוצה פנקטור כזה. עדיף שהוא יהיה fully faithful, סליחה, faithful כדי שדברים יעבדו, אבל בשביל להגדיר אני לא צריך כלום. עכשיו אני רוצה להגדיר מה זה אומר C אובייקט ב-D, זאת אומרת אובייקט של D שיש לו גם את המבנה של אובייקטים ב-C. אז הנה הגדרה, C אוב אין D is a functor מ-C ל-D such that, בואי נקרא לזה פור, F. such that אם אני מבצע, סרה מ-C op, אם מבצע קודם F ואז אתה forget של פנקטור, זה is representable. כן, אז זה פנקטור ל-D שכשאני אשכח את המבנה של D, אני אקבל באמת אובייקט ב-C, או פנקטור מיוצג. אז בואו נראה למה זה הגיוני. אז יש לי אובייקט ב-C, ואני רוצה שיהיה עליו מבנה גם של אובייקט ב-D. איזשהו אובייקט X ב-C, שאני רוצה שיהיה עליו מבנה גם של אובייקט ב-D. אז אם יש לי איזשהו אובייקט S, והעתקות מ-S ל-X, אני מצפה שיהיה על זה גם מבנה של אובייקט ב-D. למשל אם D זה... סליחה, כן? רגע, לא, זה לא C-Object in D, זה D-Object in C. זה לא שזה מאוד משנה, אבל יש כדי להיות קומפטביליים, זה D-Object in C. רגע, לא, מה קורה כאן? כן, כי אני צריך להגיע של פנקטור מ-D לקבוצות כדי שזה יעבוד. סליחה. כן, אז יש לי אובייקט ב-C, שאני רוצה שיהיה עליו מבנה בנוסף של אובייקט ב-D, זה אומר שעל הקבוצה הזאת יהיה גם מבנה של אובייקט ב-D. אז למעשה אני רוצה להגדיר איזשהו פנקטור ל-D, שאני אחשוב עליו כעל הקבוצה הזאת, וכשאני אשכח את המבנה של D, אני אקבל באמת את המורפיזם הזה. אז כמובן שיש עכשיו forgetful פנקטור מ-C אובייקטים ב-D, סליחה, מ-D אובייקטים ב-C, כן, לאובייקטים ב-C, כי הרכבה הזאת היא רפרזנטבל, אז אני יכול לבחור את האובייקט שמייצג אותה. האם יש גם, לכיוון השני לאו דווקא, לא ברור, כן? אז בוא נכתוב את זה. אז יש לי את ה-D object in C, כן, אני לא מכיר סימון לקטגוריה הזאת, אז יש לי פנקטור ל-C. איך? אם יש לי כאן אובייקט, מה זה אובייקט? זה פנקטור מ-C op ל-D. אז אני יכול לשלוח אותו ל-F, קודם לבצע F, ואחר כך לבצע את ה-forget של פנקטור, ואז אני מקבל פנקטור מ-C לקבוצות, מ-C op לקבוצות. זה לאו דווקא, ואני יודע שהפנקטור הזה מיוצג. זה אומר שיש איזשהו אובייקט שמייצג אותו, זאת אומרת, אני מפעיל את האיזומורפיזם של, את השקילות של יונדה, את ה-fully faithful פנקטור של יונדה, אני מפעיל את ההופכי שלו. אני צריך לבחור פעם אחת של תמיד הופכי שלו, לא בעיה גדולה, וככה אני מקבל את ה-forget של פנקטור מפה לפה. איך אני מקבל פנקטור ל-D? זה לא תמיד יכול. אם יש לי D object in C. לפעמים אני יכול לבנות גם פנקטור ל-D.
איך אני לוקח פנקטור F ומפעיל אותו על נקודה. זאת אומרת, אם יש לי ב-C איזשהו אובייקט שמתיימר להיות נקודה, אז מורפיזמי מנקודה ל-C, לאובייקט נתון, זה בעצם הקבוצה המתאימה לאובייקט הזה. אז אם האובייקט הזה הוא גם D-אובייקט, אז הקבוצה המתאימה לאובייקט הזה היא בעצם גם אובייקט ב-D. אז בקטגוריות שיש לי בהם נקודה, אני יכול לבנות גם forgetful functor ל-D. עכשיו, באופן כללי אני לא יודע אם באיזה תנאים C-functor, C-אובייקט ב-D ו-D-אובייקט ב-C זה אותו דבר. כן, אינטואיטיבית היה אפשר לחשוב שזה אמור להיות אותו דבר, כי זה משהו שיש לו שני המבנים גם יחד, אבל אני צריך את זה שהם שני forgetful functors שהם איכשהו התנהגו יפה אחד עם השני. אבל בואו נעשה דוגמאות, ואז אולי נבין את זה יותר טוב. אז לפני הדוגמאות בואו נעשה מטה דוגמה. מה זה group object ב-C? group object in C. אז אמרנו שזה פנקטור לחבורות, כך שכשנשכח את זה שהוא פנקטור לחבורות, נקבל פנקטור מיוצג. אז פנקטור מיוצג, זה מיוצג על ידי איזשהו אובייקט X. אז זה אובייקט X, כך שעל העתקות מ-Y ל-X יש מבנה של חבורה. או, זה לא כך שביחד עם מבנה של חבורה, so, is X in C, with structure of a group on more מ-y ל-x. אוקיי, אז אני עכשיו אגיד לכם דרך לקבל כזה מבנה. אוקיי, אני אתן עכשיו הגדרה אחרת של group object שתהיה די שקולה להגדרה הזאת, והתרגיל יהיה... אני אנסח בדיוק באיזה מידה היא שקולה, והתרגיל יהיה להוכיח את זה. אז definition 2, a group object in C is X in C and אני רוצה להתקה מ-X כפול X ל-X שאני אקרא לה כפל, ואני רוצה להתקה מ- אובייקט הטרמינלי של C, זאת אומרת אני רוצה להניח שהוא קיים, אני גם כאן מניח שכפל קיים, ל-X שאני אקרא ליחידה, כך ש... מה אני רוצה שיתקיים? אני רוצה אסוציאטיביות, ואני רוצה התנהגות יפה עם יחידה. אז בואו נראה אם אנחנו יכולים לנסח את האסוציאטיביות. אני פשוט לוקח את אקסיומת האסוציאטיביות ומנסח אותה מחדש בשפה של דיאגרמות. אז יש לי העתקה מ-X כפול X, כפול X. אז אמרנו שיש לי העתקה מ-X כפול X ל-X. וכפל הוא פנקטור, או מכפלה היא פנקטור. אם יש לי העתקה מ-A ל-A' ומ-B ל-B', אז יש לי העתקה מ-A כפול B ל-A' כפול B'. אז זה נותן לי העתקה מ-X כפול X כפול X להכפיל רק 2. אז בואו נקרא לזה M כפול Identity. זאת אומרת, לשתי הקואורדינטות הראשונות אני מפעיל M, ועל השלישית אני מפעיל Identity. אני מדבר ככה על קואורדינטות כאילו זה קבוצות, וכאילו אני יכול להפעיל מה שאני רוצה על כל קואורדינטות, כאילו העתקה באמת עושה משהו לאיברים, אבל אני לא באמת צריך את זה. אני פשוט משתמש בעובדה בתכונות הקטגוריות של מכפלה. וכאן יש לי גם העתקה M ל-X. ומצד שני יש לי את העתקה identity כפול M, שזה אומר שעל הקורדינטה הראשונה אני לוקח identity ועל שתי האחרות אני לוקח כפל. שוב, אני מסתכל על השלישייה הזאת, אמרנו כן שכפל הוא אסוציאטיבי, אז אני יכול להסתכל על X כפול X כפול X איך שאני רוצה. אז אני מסתכל על השלישייה הזאת כ-X כפול X כפול X,
אז אני שם את הסוגריים פה. ועל שתי הקורנות האחרונות אני... מה זה על שתי הקורנות? אני... יש לי עתקה מ... לזה אני קורא A ולזה אני קורא B. אז יש לי עתקה מ-A כפול B ל... ל-A פריים כפול B פריים. סליחה, יש לי עתקה מ-A ל-A פריים, זה identity, ומ-B ל-B פריים, שזה כפל, אני מקבל עתקה מ-A כפול B ל-A פריים כפול B פריים, וכאן M. והדרישה שלי שהדיאגרמה הזאת תהיה קומוטטיבית. אז זה האקסיומה הראשונה, שזה אסוציאטיביות, ו... שכחתי גם לדבר על אינף, יש לנו גם אינף, מ-X ל-X, יש לנו גם היפוך. ואתם יכולים לבד לכתוב עוד שתי אקסיומות שמדברות על היחידה ועל, ה... ועל ההיפוך. אז מה קיבלנו מכל זה? אז זה הגדרה יותר קלאסית של מה זה group object. זה אובייקט ביחד עם עתקת מכפלה וביחד עם עתקת יחידה וביחד עם עתקת היפוך. החיסרון של ההגדרה הזאת שהיא דורשת את הקיום של כל החברים האלה, של מכפלה, של היפוך ושל אובייקט טרמינלי. אז תרגיל, if c have terminal object and x שייך ל-c such that יש לנו x, סליחה, כך שיש לנו, אני חושב שמספיק לדרוש רק את אלה. Then, to definition of group structure on X are אז שתי הגדרות של group structure, אז אמרנו, הגדרה השנייה הייתה הגדרה הזאת של כל העתקות. והגדרה הראשונה, אני הגדרתי מה זה group object, אבל group structure על x זה group object שאחרי שמפעילים את הפרוגט של פנקטור מקבלים x. מקבלים את הפנקטור ש-x מייצג. אז שתי הגדרות האלה שקולות, אבל כדי שהם יהיו שקולות, כל הדברים צריכים להיות קיימים. אז הגדרה הראשונה יותר כללית, היא עובדת גם כשהמכפלות המתאימות לא קיימות, וגם אפילו כשאין אובייקט טרמינלי. לא יודע אם היא שימושית במקרים האלה, אבל... שאלות? יש דוגמה לשימוש בהגדרה הראשונה שההגדרה השנייה לא תופסת? כנראה דוגמה אידיוטית. בואו נדבר על יריות חלקות מימד 7. לא, 7 אולי 8. זה קטגוריה. בקטגוריות אין מכפלה. אבל יש שם אובייקטי חבורה. GL3R, יריעה חלקה מימד 8. אז בעצם מה שרציתי לתת זה כמה דוגמאות כלליות של group object. אז group object במרחבים טופולוגיים זה חבורה טופולוגית. group object ביריעות חלקות, כולם יודעים מה זה יריעה חלקה? smooth manifold? זה חבורת לי. group object ביריעות אלגבריות, כולם יודעים מה זה algebraic variety? יריעה אלגברית? זה חבורה אלגברית. וכך הלאה. אז כן, כן, אמרתי ש... כשאמרתי שיש יתרון להגדרה הראשונה, אז הוא באמת יתרון קצת וירטואלי, כי אני לא מכיר הרבה שימושים, אבל אפשר לבנות את השימושים מלאכותיים ש... ואולי זה, אולי לפעמים זה יוצא באמת שימושי. כרגע אני לא רואה. כרגע אני לא רואה איזשהו שימוש. אוקיי, יש את היתרון שהיא כזאת יותר כללית, כן? כל מה שהייתי צריך זה את ה-forget to functor מחבורות לקבוצות, והנה קיבלתי את זה בחינם בלי לחשוב. כי אפריורי לא ברור שאני בכלל יצליח כן, אסוציאטיביות, כולנו למדנו מה זה, ועכשיו אנחנו צריכים לנסח אסוציאטיביות במין שפה קטגורית מסובכת כזאת. לא ברור שזה... במקרה הזה פחות או יותר הצלחנו, כן, נשארתי לכם החלק... לא, לאסוציאטיביות עשינו, ולאחרים
נשאר לי כתרגיל, אבל מה אם לא רציתי יכול לפתור את התרגיל? וכאן כאילו אין תרגיל, זה פנקטור כך שהקומפוזיציה מיוצגת. אבל בשביל לעבוד עם זה אנחנו צריכים כמובן. אוקיי, בשביל לעבוד עם זה צריך, כן, אפשר לרמות, אפשר לעשות פתרון ביניים. מה זה פנקטור, מה זה גרופ אובג'קט? מה המבנה זה הרי די ברור, אני צריך אין ואני צריך כפל ואני צריך יחידה. ועכשיו במקום לכתוב את האקסיומות אני ארמה. הסאג' זה, במקום 1, 2, 3, יחד שקולים ל, לכל y, more מ-y ל-x, is a group. זה פתרון ביניים בין שתי הגדרות. אז מורפיזם מ-y ל-x, יש לו את כל, יש לו מבנה, יש לו כפל ויש לו יחידה. כי יש לנו עתקת כפל מ-x כפול x ל-x, אז אם יש לי שני מורפיזם מ-y ל-x, אני יכול גם להפעיל, לקבל, להפוך אותנו למורפיזם ל-x כפול x, ועד להציב להעתקת הכפל. ויש לי את העתקת היחידה מהאובייקט הסופי ל-x, מהאובייקט הטרמינלי ל-x, אז יש לי עכשיו העתקת איבר היחידה, שזה בעצם לקחת את העתקה מ-y לאובייקט הטרמינלי, ואז לשלוח ל-x. זה נותן את איבר היחידה בהעתקות מ-y ל-x. ויש לי את העתקת ההיפוך, או אני אפילו לא צריך את העתקת היפוך, כי אתם יודעים שהיא בעצם לא, לא מבנה נוסף על התכונה. למעשה גם היחידה היא לא מבנה נוסף על התכונה. אז מספיק לי סתם להגיד העתקת כפל. וזהו. ואז אני רוצה שהמורפיזמים האלה יהיה מבנה, יהיה מבנה של חבורה. שהמבנה של כפל ייתן מבנה של חבורה על אלה. זאת אומרת, אקסיומת החבורה אני יכול לרשום בשפה של חבורה. בשפה של קבוצות. לא, לא צריך לצייר דיאגרמות. אז כן, זה פתרון ביניים בין שתי הגדרות, שהוא גם שקול לכל אחת מהם, שוב, כשיש מכפלות. כאן, או, למשל, כאן לא צריך מכפלה משולשת, מספיק מכפלה של שתיים. אוקיי, הוא במשהו אולי יותר נוח משתיים. אז יש הרבה מאוד דוגמאות טבעיות, group objects בכל מיני דברים. יש דוגמה אחת די מצחיקה, שזה תרגיל לפעם הבאה. אני פעם הבאה אגיד את התשובה. Group objects in groups. זה נראה נאיבית ש... טוב, לחבורה יש כבר מבנה של חבורה, אז מה אני מפבל את המוח? זה חבורה. אבל זה לא. זה משהו קצת יותר עדין מזה. אז התרגיל לפעם הבאה, מה זה group objects in groups. איתם אתה נראה לא מרוצה. זה פשוט נשמע הזוי שזה לא חבורה. כי למבנה נוסף של חבורה, הוא לא חייב להיות אותו מבנה. וגם אם כן חייב להיות אותו מבנה, זה אולי גם אומר משהו, אבל... אוקיי. אז נתראה עוד שבוע. אגב, הכל מוקלט? כן, הכל מוקלט. אבל יש איזה משפט שאומר שאם יש שני מבנים של חבורה על אותה... אתה יודע את הפתרון כבר. אל תעוס אחרי. לא, בסדר, פעם אני אגיד. אבל כמובן אפשר גם לדבר אחד עם השני על זה, אבל כדאי שלכל אחד תהיה הזדמנות לחשוב לבד קצת. להתראות. תודה רבה. היי, תודה. תודה רבה.